שישי בצהריים, רגע לפני ההכנות לארוחה המשפחתית, הגיעו אנשי עולם התיאטרון לחלק ולקבל פרסים. אני לאותה, אני צריכה לחזור הביתה להכין דגים במתכון חדש. אז רגע לפני הדגים... אישה בורחת מבשורה. את פרס המחזה המקורי גרף אישה בורחת מבשורה. איתי טירן. השחקן הראשי הוא איתי טירן על התפקיד במפיסטו, המדף מאיים לקרוס עם שבעה פרסים כאלה לאורך השנים. מקל, יש לך כבר על המדף? אני... התקלת אותי עכשיו, עשית התקלה רצינית מאוד. אפרת בן צור, בהצגה אישה בורחת מבשורה. אפרת בן צור זכתה בפרס השחקנית על אישה בורחת מבשורה, אז תהיו נחמדים לאגם שהפסידה לה. הכנת כאילו פתק היום, אמרת, זו התחרות, אני לא מכינה. לא, לא הכנתי. מחאה מול עצמי, לא הכנתי. אין, דפקתי את המערכת. הצלת את זה עכשיו שינחמו אותך? כן, ינחמו אותי ורחמו עליי, ויהיו עדינים איתי וטובים איתי. לא להצבן אותך היום, גם להגיד לבן זוג, תהיה סובלני. היום לא להתעסק איתי. שרת התרבות נחתה ישירות מכאן לכאן בסמלה שחורה פשוטה, בלי איזה הדפס כיכר רבין אפילו, כשהוזמנה לבמה התנגנה ברקע נעימת ירושלים של זהב. מחווה של הכותבים אגב, לא בקשה של השרה, אחרי שורת אירועים סוערים עם קהל דומה בשנים הקודמות. יש פה הרבה גרבוזים ועוד אור שלי. מירי רגב הגיעה חמושה במשקפיים וקרא מהדף נאום מפויס אולי רק לכאורה שמטריס בפני הקהל להירגע. אני אפתח בהצעה. בואו נהיה כולנו בלתי צפויים ולו רק פעם אחת. בואו לא נממש את הקלשאה השחוקה של שרה נואמת והקהל שצועק לבוז. בואו ננסה לצאת מהשבלונה. אתם בטח לא רוצים שאני אגנוב את ההצגה מהטקס המשמעותי והחשוב הזה. אני מסתפקת בכאן. אישה בורחת מבשורה על אם לחייל שבורחת מביתה כדי להימנע מרגע הדפיקה בדלת של אנשי קצין העיר. המחבר, הסופר דוד גרוסמן, בעצמו אב שכול ממלחמת לבנון השנייה, דוד, בוא. עלה לבמה ולחץ יד לשרה, עליה אמר בריאיון שהעלתה את כולנו על מסלול התנגשות, חשדיה וכבדיה, כמו שמאיה דגן, עדיין חשדנית, גם מול הגישה החדשה. זה מפויסת היום. אבל זה גם נורא תלוי מה אתה אומר, איך אתה אומר את זה ולא מה. והרבה פעמים באיך שהיא אומרת את זה, אותי קצת מרתיע. ואז זוכה, מאיה דגן. דגן קיבלה פה לפני 15 שנה את פרס השחקנית המבטיחה, והפעם קיימה... לזוכה היא מאיה דגן. הפרס על התפקיד במחזמר מצחיקון אתגרם לה, שרגילה לבמות, להיחנק מדמעות. אני עבדתי קשה. וואו, אוקיי. ערב ערב, וכמו פאני ברייס, גם כשאמרו לי לא, האמנתי. עמליה, הילדה שלי, ששיתקה לי את הרגל ושיתקה לי את הלב, ויש לי תחושה שעוד כמה שנים היא תעמוד פה. תודה. אמרת, הבת שלי תהיה פה על הבמה כנראה. מה, הדברים שאת רואה בבית כבר? ראית אותה? מה את רוצה להיות שתהיה גדולה? להיות שחקנית. קצת מזכירה לי אותי אחת כזאת שידעה מההתחלה מה היא רוצה לעשות. את התפקיד שהביא לה את הפרס ביצעה מאיה על במת התיאטרון הקאמרי, אחרי שנים בתיאטרון בית לסין. היחסי ציבור שלם להצגה תודלק בריב המתוקשר ובכותרות יוצאות הדופן בעיתונים. עכשיו, כשמאיה עם פסל ביד, לבוסית לשעבר גם עם פרס לקומדית השנה לצאת מהארון, שתיהן אחי מירי רגב, עם הפנים לשלום, הם יקבלו פיוס היסטורי כאן אצלנו מול המצלמות. בואי, יאללה, חיים. איזו אהיבה, אימה, מה זה? אתה לא יודע שצריך שחקן, מורידים אותו גם מעץ התלייה? דברים, ציטוטים. היו ציטוטים, ויש את המציאות. בגדה בי, ככה הרגשתי, זה כמו גבר אישה. אתה בוגד, זה עובר. זה הכל. הכל בסדר גמור. אני לא, אבל אני באמת באמת חושבת שרק בגלל שיש פה אהבה מאוד מאוד גדולה, הייתה את הדרמה הגדולה הזאת, כי אחרת למי היה אכפת. ואני חולה עלייך. ציפי, אני אוהבת אותך. אני אוהבת אותך. חבל על הזמן. פורסת.